מרקט פרופייל, הכלי המתקדם ביותר שיש לעולם המסחר המקצועני להציע. נכון שיש שילוב של כמה גורמים, אחד מהם זה order flow. ברגע שמבינים וסוחרים מרקט פרופייל ומשלבים גם כלי ניתוח וניטור מתקדמים של ווליום כדוגמת order flow, זה יוצא בשפה שלי של טטרוטרייד מעין כיפת ברזל ומערכת חץ ביחד. ממש מייצר איזושהי פטריית הגנה והתקפה יחד בעולם המסחר. לפני כן, כמה מילים שחשוב לי לומר לפני שאסביר עסקה קצרה שנלקחה על סמך הבנת פרופיל השוק. כיום, בישראל, לצערנו או שלא, אני יודע שזה יישמע אולי מוזר, חלקכם אולי יופתע, אבל כיום אין באמת חומר לימודי בעברית, בדגש על עברית, שמנגיש בצורה מקצועית ומקצוענית את פרופיל השוק. תראה מכך, סך הכל, יש שני אנשים בודדים בארץ שמתמקצעים על אמת בפרופיל השוק. אז נשאלת שאלה, מה לגבי יוטיוב, כל התכנים שנמצאים שם וכו'. אז אני יכול לומר, מ-13 שנים של ניסיון שלי בעולם המסחר, אני יכול לומר שאני לא מאחל לקרובים שלי ללמוד דרך יוטיוב. זה לא שאני שולל. כל החומרים, כל הסודות במרכאות, אתם לא רואים אותי, הכל חשוף ביוטיוב. אבל בין זה לבין ללמוד זה שמיים וארץ. זאת אומרת, זה מעולה בשביל להשאיר את הידע, זה מעולה בשביל התיאוריה, זה מעולה בשביל שיחות סלון, שאם ישאלו אותך, תדע לענות מה אומרת כל הגדרה, מה אומר כל מושג כזה או אחר. אבל בין זה לבין תנאי שטח, ורק מי שסוחר, מי ששכר בכסף אמיתי כמובן, יכול להבין את התחושה הזו, שבין התיאוריה לבין המעשה, לבין השטח, זה באמת שמיים וארץ. לכן חשוב מאוד, ולצערי הרב, לאו דווקא, לא רק בעניין של פרופיל השוק, אלא כל המסחרה הזו והמנטוריאדה הזאת שקיימת כרגע, זה משהו שפוגם, חד משמעית פוגם, ביכולת ההבנה של סוחרים, בטח ובטח מתחילים, אנשים שנחשפים לראשונה לשוק, ושומעים שמות מפוצצים כאלה ואחרים, זה פוגע בהם חד משמעית בהבנה הבסיסית, בתפיסת עולמם, על מה זה מסחר מקצועני, מה זה מסחר תוך יומי, בדגש על תוך יומי. אז זה איזושהי נקודה, הערה באלף ובעין, על העניין של פרופיל השוק, ואיך מתייחסים אליו, ואיך ומאיכן באמת אפשר וטוב ללמוד ממנו, כמובן בדגש על עברית. אני אסביר איזו עסקה קצרה שנלקחה כמובן על סמך פרופיל השוק, עד כמה הדבר הזה עוזר לנו להבין בראייה כוללת ומרחבית, ועד כמה המסחר תוך יומי, אמנם אנחנו מתעסקים בניתוח שלעצמו הוא ניתוח טכני, אבל זה טכני מלשון, אני סוחר את מה שאני רואה, מלשון טכני שיפוטי. וזה משהו שחשוב מאוד להבין אותו, בכדי שנוכל להחזיק מים, נוכל להחזיק המון זמן בעולם המסחר. אנחנו לא באים לעולם המסחר בשביל עסקה כזו או אחרת, בשביל תקופה קצרה. אנחנו לא מדברים על אנשים מן הסוג הזה שרוצים לתת את המקק וזהו, כי מי שמגיע במטרה הזו, כי הוא שמע, כי אפשר לעשות בכמה לחיצות על האחבר, לתת מכות, אז כנראה שהוא זה שיקבל את המכות. יש עסקה יום שישי שנלקחה על סמך פרופיל השוק, ואני אסביר. קודם כל, מה זה פרופיל שוק? בהבנה הבסיסית, ממש בסיסית, זה מעין מעוף הציפור. זאת אומרת, אנחנו מתבוננים על השוק מהפרופיל, מרקט פרופייל בשפה המקצועית. אני יכול להתבונן ולראות את כל הלך הרוח של השוק. אגב, זה תקף לכל מוצר, לא חשוב איזה חוזה עתידי. זה נסחר בין אם זה מדדים, סחורות, מטבעות, אג"חים וכו'. אני יכול להתבונן, אני זה הכוונה הסוחר, יכול להתבונן בצורה מסוימת ומאוד מתקדמת על הלך הרוח בשוק. ויוצא, בגלל שאנחנו חיים ועובדים במקצוע של סטטיסטיקה והסתברות, יוצא שכל זמן, כל הזמן, זה מעין מוטיב חוזר. כל הזמן הדברים חוזרים על עצמם. ואם אני כסוחר מקצוען יכול לזהות בעזרת זה שאני מתבונן מהצד על דפוסי התנהגות ופעולה של השוק שחוזרים על עצמם שוב ושוב, הרבה יותר קל לי לקבל החלטות מסחר. א', בעיקר מה לא לעשות, ב', לאחר שאני מבין מה לא לעשות, האם יש לי הגדרת הזדמנות ואיך אני פועל על פיה. זאת אומרת, זה נותן לי בגדול להתבונן ולראות ממש מהצד בדיוק איך
השוק מתנהג בזמן אמת. זאת אומרת, להבדיל מאינדיקטורים ממוצעים ושאר הקשקושיאדה שהולכת בחוץ, לא. פשוט פה רואים בדיוק את מה שקורה בשוק. רוב העולם רגיל לראות נרות, יש כאלה שסוחרים עם ברים, יש כאלה אייניקי שינקי, גרף קווי וכו', יש גרפים שיותר מתקדמים שמגיעים מעולם החוזים, טיק צ'ארט, ווליום צ'ארט וכו'. כאן אני מתבונן על הגרף בצורת אותיות. יש פה או בלוקים או אותיות, שכל אות בעצם מייצרת יחידת זמן מסוימת, זמן שהשוק שואה שם וכו'. לא נעלה כרגע בפרטים, כמובן שבהכשרות שלי חלק מרכזי, אם לא הכי מרכזי, זה על פרופיל השוק, סוגי הימים, סוגי פתיחות, איך אנחנו מבינים ומרכיבים את הפאזל הכל כך מתקדם ומורכב. מורכב בהבנת כוחות השוק, היכולת שלנו לנטר עסקאות בצורה מאוד מאוד גבוהה. מהתבוננות ניתן לראות שהפרופיל של יום חמישי האחרון, אוקיי? היה מאוד רחב, השוק נע ונד, היה פה יום שנקרא וריאציה של נורמלי, השוק דוחף, מייצר איזשהו דחף, מייצר בשעה הראשונה אינישל בלנס שהוא יחסית צר, אינישל בלנס זה הקו הטורקיז הזה, זה בעצם בטווח השעה הראשונה, היכן שהשוק נסחר בטווח השעה הראשונה, שם אותן אותיות מודפסות, אוקיי? מרחיב את הנמוך, אגב גם מההבנה שלנו שיש מזה והשוק פותח בפתיחת נסיעה, ודוחף למטה בכוח חזק את השוק, מייצר לנו איזשהו זנב של מוכרים, ומייצר לנו נמוך חלש, שנמוך חלש הסיכוי של השוק לדחוף ולהרחיב את הטווח כלפי מטה הוא יחסית גבוה. שימו לב שתמיד סוחר מקצוען חייב לדבר בשפה של סטטיסטיקה והסתברות. אין דבר כזה באמת, אני יודע, בום ידעתי, תשמע לי אני אומר לך, בליינד אני אומר לך, זה קשקושים, זה אימורים. אחד הסימנים המובהקים הראשונים שאתם כסוחרים או כמי שרוצים להיכנס לעולם המסחר ומנסים לחפש ולמצוא איזשהו מישהו שיכוון אתכם וילמד אתכם, ידריך אתכם, הדבר הראשון המובהק זה לשמוע אותו איך הוא מדבר. הווה אומר, אם הוא מדבר בביטחון גמור שהוא ידע ותשמעו לי ועשיתי ואמרו לי, זה, אני קצת מנסה לשמור על הוא חרדתן בקיצור. אוקיי? זה חשוב מאוד להבין את זה, כי סוחר מקצוען לעולם לא יודע מה יהיה עוד שנייה. הוא לעולם לא יודע, והוא מבין את זה, והוא סוחר וחי על פיו. לכן, הוא משתמש בביטויים של סטטיסטיקה והסתברות. מה יקרה? הסיכוי שהמחיר ירד, הסיכוי שהמחיר יהיה לו יחסית נמוך, יחסית גבוה וכו'. אז ביום שקיבלנו וריאציה שלו נורמלי, הבנו שהסיכוי שהמחיר בהתאם לכל התנאים ירחיב כלפי מטה, הוא יחסית גבוה. ואכן זה מה שקרה, השוק לאחר טווח השעה הראשונה, אכן הרחיב למטה, דחף, יצר פה איזושהי מזה, סוג של דיסטריבוציה כפולה, נעצר על אזור דימנד. תכף נסביר את כל הדברים ואיך זה מתחבר בדיוק לגרף. אחד השאלות הראשונות שאנחנו שואלים, שאני מסביר גם בהכשרה, זה ברגע שאנחנו מבינים כבר סוגי ימים, סוגי פתיחות וכולי על פרופיל, השאלה הראשונה, אם השוק פותח מחוץ או נסחר רוב הזמן, במהלך הלילה הוא נסחר מחוץ לטווח של היום הקודם, השאלה הראשונה שנשאלת זה האם השוק רוצה לכבד את הטווח של היום הקודם, או לחפש מקום חדש. הווה אומר, האם השוק רוצה להמשיך לרדת למטה או לעלות למעלה, או מה שקורה לרוב, הוא רוצה להמשיך להישאר ולדשדש ולהתחרבש ולהישאר מאוזן, מדושדש. זה בעצם רוצה להישאר בתוך הטווח של היום הקודם, כי זה לרוב מה שקורה. זאת השאלה הראשונה שאנחנו צריכים לשאול. על פי התשובה שכמובן אנחנו חייבים, אנחנו לא מנחשים, אנחנו חייבים לראות שהדברים אכן מתקיימים, אנחנו בונים תרחישי מסחר כמובן וכו', ועל פי התשובה אנחנו יודעים לקבל, על פי מה שאנחנו רואים כמובן בגרף, אנחנו יודעים לקבל איזושהי תמונה ברורה יחסית, מה הכיוון של העסקה, האם אני יכול לבצע לונגו כלום, שורטו כלום וכו'. אחד הדברים שאנחנו עושים, תמיד לפני פתיחת מסחר, כמה דקות לפני, חצי שעה לפני, כמה דקות לפני, לא חשוב, ברגע שאתה מיושב, מסודר ואתה מבין את כל התמונה הגדולה, אז אנחנו בונים תרחישים, ואנחנו כמובן, אנחנו בונים תרחישים על סמך מה שראינו, אוקיי? מה שכבר קרה,
וזה לא בדיעבד שלילי, כי רוב האנשים ששומעים בדיעבד, משהו שלילי, לא, זה דיעבד חיובי. טוב לי, אני מחויב לראות דברים שקרו, ועל פי דפוסי ההתנהגות הללו, אני מבין מה הסיכוי שמשהו עכשיו יקרה, אוקיי? ואחד היתרונות שלנו בלהבין, להבדיל מניתוח טכני פשוט ומגולמן ובנאלי, תכף תראו, זה פשוט סוחר חושב זה נקרא, אני קורא לזה שיטת הסוחר החושב. בעצם להפעיל את שיקול הדעת שלנו, שהוא אמור להיות קרוח ולא מוטה עסקה ולא מוטה התנהגות ולא רצון לייצר כסף או כי אני חושב שמשהו, אלא פשוט בצורה קרה, ברורה, חדה ומפוקסת. שאלות שהן לעתים לא כאלה נוחות, כי אנחנו מגיעים, הסוחר מגיע מאיזושהי פוזיציה מסוימת. ואחד מתרחישי המסחר שבנינו מתוך ההבנה והשאלה הראשונה שאנחנו צריכים לשאול, זה האם השוק רוצה להרחיב למטה לצורך העניין, או לחזור בחזרה ולהישאר בטווח האזור ההוגן. וזה מה שקרה במהלך הלילה. במסחר בחוזים, בגלל שהשוק פתוח כמעט 24 שעות, יש אפשרויות לפצל את פרופיל השוק, ובעצם לראות את ה-day session, שזה בשעון שלנו 4:30-11, ואת ה-overnight session, שזה בעצם מה שקורה בשאר השעות, בעצם הבוקר שלנו, הצהריים שלנו, עד לפני פתיחת המסחר, זה בעצם נקרא session לילה, כי זה לילה בניו יורק וכו'. במהלך הלילה אנחנו רואים שהשוק לא באמת נכנס לתוך הטווח של היום הקודם. אמנם אין לי מזה גם לא מלמטה לא מלמעלה ולא מלמטה, בכדי שנראה איזושהי נקודה מוחלטת שבאמת השוק רוצה לתפוס כיוון. במהלך הלילה השוק אומנם כיבד את הטווח של הגבוה הנמוך של יום קודם, קרי יום חמישי, אבל לא באמת נכנס לטווח האזור ההוגן. זאת אומרת, מבחינתנו השוק פותח מחוץ לטווח, ואם השוק פותח מחוץ לטווח המשחק, כמו שאמרנו קודם לכן, מחוץ לטווח האזור ההוגן, השאלה הראשונה היא, טוב, האם מהאזור הזה הוא מתקפל וחוזר מטה עם הלחץ שהיה במהלך הלילה ויום חמישי וכו', או שהוא מחפש מקום חדש, ושם יש לנו כבר מאזורים של טק פרופיט, איך אנחנו יכולים להיכנס לעסקה, אם אנחנו יכולים להיכנס לעסקה בצורה אגרסיבית יותר או פחות וכו'. כרגע, אחד התרחישים היו, ששלחנו גם לקבוצת הליווי, זה שהשוק ידחוף למעלה, ואז ירד בחולשה. זאת אומרת, הוא יראה לנו סימן ראשון שהשוק רוצה להיכנס פנימה. עכשיו, כשהשוק עושה את המהלך הראשון הזה, חבר'ה, אני מקווה מאוד שאתם פותחים מחברות וכותבים, מי שמתעסק בפרופיל שוק, מי שמתעסק במסחר מקצועני באמת. כשסוחר מבצע תרחיש, שאחד מהתרחישים זה שהשוק ידחוף מעלה לתוך הטווח של האזור ההוגן. זה שהשוק דוחף למעלה זה לא אומר שהוא יישאר למעלה, אוקיי? ואנחנו כסוחרים תוך יומים, בטח במדי זמן קטנים, מחויבים לשמור על הגמישות המחשבתית הזו. כי באותה נשימה שהוא עלה למעלה, מאוד יכול להיות שזה בעצם בשביל לבדוק את האזור הזה, לבדוק אם יש פה מידע חדש, מסחר חדש, ואז הוא מבין שלא, והוא רוצה לדחוף למטה, ואז אנחנו מקבלים בעצם איזושהי פריצת דמה. מה זה איזושהי? זה פריצת דמה שהרוב המוחלט של הסוחרים נתפס בה, אוקיי? הוא אוכל את הפיתיון הזה. לכן, אנחנו לא ראשונים, ולהיות ראשון בשוק ההון זה חיסרון מאוד מאוד גדול. תמיד עדיף להיכנס שני, שלישי, רביעי, חמישי, להיכנס מאוחר, אם אני מבין את התמונה הגדולה, מאשר להיכנס באימור, מתוך רצון לעשות כמה שיותר, ולומר כמה שיותר, ויש כאלה שבכלל שנכנסים לעניין של הגאווה, בשביל לומר, הנה אמרתי לכם, ותראו עד כמה אני גאון. אז אחד מהתרחישים היה שהשוק ידחף למעלה, ייכנס פנימה, ואז ירד בחולשה. בעצם יראה לי שאין באמת מוכרים חזקים שרוצים לדחוף את המחיר מטה. המחיר יורד בחולשה, משם אני מקבל איזשהו אישור, ואת האישורים האלה כמובן אפשר מאורדר פלואו וכו', אבל זה כרגע לא העניין, אני גם לא מסביר בכלל מה זה פרופיל שוק, רק כדי לסבר לכם את האוזן, על העניין של הקלות ועד כמה הדבר הזה מנגיש לנו, תכף אתם תראו את הגרף, עד כמה זה מנגיש לנו, ועד כמה זה שובר שוויון, אני אומר ניתוח טכני פשוט ובנאלי. ומזה שהוא יורד בחולשה, נותן לי איזשהו אישור, אולי אפילו פריצת דמה, ואז זה חזרה בעוצמה כלפי מעלה, ואז יש לי כניסה לעסקה גם מבחינת ודאות, גם יחס סיכון סיכוי, גם האיכות של העסקה,
וכמובן יש לי פרופיטים, פרופיט זה תלוי כמות החוזים שאני סוחר, מה המטרה שלי בעסקה, אם זה למקסם, האם זה סקאלפ, האם זו עסקה קצרה וכו'. הפרופיט הראשון יכול להיות באזור הזה. נגיד שזה מתחת ל-POC. אף פעם לא לעשות מעל ה-POC או ב-POC כי אנחנו גרידים, אלא מתחת, כי אנחנו לא יודעים באמת. תמיד אנחנו מדברים גם בעניין של אזורים. אנחנו לא באמת יודעים היכן השוק בדיוק יפגע. תזכרו את זה, מי שמדבר ככה אין לו מושג במסחר. אנחנו תמיד משערים אזורי עניין שבהם השוק יהיה לו יותר נוח, פחות נוח, להתערבב, להחליף ידיים וכו'. ספוילר, זה מה שקרה. בואו נראה איך זה בא לידי ביטוי מהבחינה של הגרף. מצורף לכם כרגע גרף שעתי על ה-S&P 500. אנחנו מבינים בצורה הכי פשוטה שיש, שהשוק מייצר לנו אזורים של supply, drop, base drop, יש פה supply שהוא מרכזי, זה supplyון בשפה של טטרוטרייט שזה מיינור, אוקיי? יש פה איזשהו demand שהוא major, נכון לממד זמן הנוכחי, השעתי, זאת אומרת, אם אני יעלה נניח ליומי ומעלה, יכול מאוד להיות שהוא לא major. כרגע בשעתי, ב4 שעות, הוא סוג של מייג'ור, השוק דוחף למטה, פשוט מאוד, כי זה מה שקורה לרוב, במיוחד שהאזורים הם אזורי עניין, ויש את הממדי זמן הגדולים שתומכים וכו', שהשוק ידחף למעלה, אבל זה לא העניין. כשמגיע סוחר, בוא נהיה הסוחר החובבן רגע, בוא נחליף ידיים. לימדו אותנו בספרים, לימדו אותנו במכללות, לימדו אותנו ביוטיוב, ברגע שיש מגמה יורדת, אוקיי? אז אנחנו חושבים תמיד לעשות שורטים, אוקיי? The trend is your friend. זה קשקוש. מה הכוונה קשקוש? זה לא אומר the trend is your friend זה לא נכון. נכון, אני רוצה להצטרף, אם אני סוחר במגמה, אני רוצה להצטרף עם המגמה הראשית, אבל תלוי איפה. רוב העולם לוקח את זה למקום ממש ממש לא נכון. שהוא אומר the trend is your friend, אבל איפה? איך? מה התנאים להיכנס? האם אני בשל להצטרף לעסקה? באיזה מיקום? זאת אומרת, זה לא מה קורה. מה קורה? The trend is your friend. יש טרנד יורד. איפה זה קורה? איך זה קורה? שאלות שהן כביכול לא נעימות, או שגם אם נעימות, בזמן מסחר, בזמן כסף, דולרים שעולים ויורדים, זה קצת הרבה מאבד ממה שחשוב באמת. וכשאנשים רוצים לפתוח עסקת שורט, אז מזהים פה תמיכה, כי זה מה שאמרו, זה מה שלמדו, וזה אכן יש פה איזושהי תמיכה. אוקיי, השוק נתמך פעמיים, עלה בחזרה, פרץ את התמיכה, ורוב העולם, חד משמעית רוב העולם, גם אם מבין supply ודימנט, הוא לא באמת סוחר supply ודימנט. המחיר עולה למעלה, מבחינתו, מגיע לתמיכה שנפרצה, ועכשיו כנראה הופכת להתנגדות, בשביל להמשיך את מה? לטרנד your friend. אוקיי? בשביל להמשיך את אותה מגמה יורדת. ואז יפתחו את הפיבונאצ'י ואת קווי המגמה, ותפתחו את המתנדים, ותפתחו את הממוצעים, וכנראה שרובם יראו לכם בדיוק את ההמשך, כי הם תמיד מגיעים בדיעבד, וזה רק תיקון, ולראיה תראו את העוצמה של המוכרים אל מול העלייה בחולשה של הקונים וכו'. קשקוש. כולם יודעים את זה, סליחה, כולם הכוונה כסף חכם על אמת מבין את זה. כסף חכם על אמת מבין שאחד היתרונות הגדולים, אם לא הכי גדול, שהוא יודע לנצל ולבצע עלינו מניפולציות על ימין והשמאל, ולנצל את הרגש שלנו, של הסוחרים החובבנים, אוקיי? לכן, כל מי שנתפס באזור הזה, לשורט, שקוף שיש פה לונג. למה שקוף שיש פה לונג? בואו נסביר. כמובן שהגיע מאזור של דימנד וכו', אבל תראו עד כמה הפרופיל עוזר לנו. כי אם אני מסמן עכשיו את אזור התמיכה שנפרצה ונפחה להתנגדות, זאת אומרת, בנר הזה אני כבר, במיוחד מי שלהוט ולחוץ על לפתוח עסקאות, מיד הדבר הראשון שהוא עושה זה מה? נכנס פנימה, מקבל כביכול לריפוך, עלייה בחולשה, נרות של היפוך, דחף כלפי מטה, ויש חינגות וחגיגה, כי יש סופליי, כי הוא זרק ולמד מאיזה מקום מה זה סופליי, שיש זריקה גדולה, והוא חוצה תמיכה, והתמיכה נפחת להתנגדות. לא, לא, לא. וסוחרים מקצוענים, סוחרים עם פרופיל. ואתם זוכרים את השאלה הראשונה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מה קורה? האם השוק רוצה להיכנס לטווח של היום הקודם, או לחפש מקום חדש? זאת אומרת, סוחר מקצוען רבותיי, לא נכנס באזור הזה.
גם אם בסופו של דבר השוק כן דוחף למטה, סוחר מקצוען תמיד מחפש ודאות. תמיד הוא מחפש, גם אם זה על חשבון של כמה נקודות כביכול שהוא מפסיד, עדיף לו להיכנס מאוחר יותר עם אישור מאשר להיכנס מוקדם. כי כמו שאמרתי קודם לכן, אותה כניסה פנימה יכולה להיות גם כפריצת דמה וגם כהמשך של לונג. וזה בדיוק מה שקרה. אחד היתרונות שיש בפרופיל השוק, להבדיל מגרפים רגילים של נרות וברים, זה לא מבוסס זמן. זאת אומרת, הוא מאגד בתוכו את כל ממדי הזמן. בין אם אני אתבונן כרגע בגרף בממד של שעתי, או של רבע שעה, או של 5 דקות, כולם נמצאים בפרופיל. זאת אומרת, היכן שהשוק נע ונד, נניח במחיר 5,316. אז זה לא משנה באיזה ממד זמן אני אתבונן, אני אראה שהמחיר נמצא ב-5,316. זאת אומרת, אחד היתרונות הגדולים של הפרופיל זה שהוא מאגד בתוכו את כלל ממדי הזמן, וזה יוצא בעצם כביכול זה יוצא שאני לא צריך באמת להתבונן לממדי זמן שמעליי וכו'. למה? כי גם אם אני בונן בגרף החצי שעה, שעתי או דקה, אני אראה ויבין שהאזור העגול העליון, high value יראה 5,328, low value יראה 5,312, POC, point of control, נקודת השליטה, הנקודה בה השוק רוצה לשהות הכי הרבה זמן, כל הזמן, נמצאת ב-5,320, וזה לא חשוב באיזה ממד זמן אני סוחר. וכשהשוק דוחף למעלה, אני חוזר בחזרה שוב פעם לגרף החצי שעה, כשהשוק מגיע ופה בכלל עוקרים ואישורים, לא. אז מה שהשוק עשה הוא נכנס פנימה, וזה סימן ראשון לכך שהשוק מחפש איזשהו מידע חדש בתוך הטווח של היום הקודם. הוא יורד בחולשה, שזה בעצם הכניסה של הסוחרים פנימה לעסקת שורט, בזמן שזה בעצם רק בדיקה שנייה בשביל לדחוף את המחיר כלפי מעלה. כי השוק יורד בחולשה. והשוק מגיע מאזור של דימנד שהוא מייג'ור, בממד זמן גדול. וכאן אנחנו רואים ממש בקצרה, אני אפילו לא מסביר על העניין של איזה סוג יום ואיזה סוג פתיחה, ומה סוג הפתיחה נותנת לנו כבר להבין מההתחלה, שכנראה השוק ידחוף למעלה מאשר ימשיך את הירידות. זאת אומרת, זו תורה שלמה, זה שיעורים שלמים, פרקים שלמים, חיים שלמים, של להבין איך באמת עובד שוק, איך עובד באמת שוק מקצועני, כמו עולם המסחר בחוזים עתידיים, ומה המכניקה באמת, והחלפת הידיים בין כסף חכם לכסף טיפש. לצערי, המושג הזה, כסף חכם, כסף מוסדי, זה הגיע לרמה של זילות כל כך גבוהה במקצוע, כל כך קדוש וטהור הזה, שסוחרים מקצוענים נמצאים בו ומשקיעים בו את כל חייהם, שהיום כל אחד כזה או אחר משתמש במילים המפוצצים, בהגדרות המפוצצות האלה, וזה נשמע כאילו הוא באמת יודע ואומר מה הוא אומר. וזה לא עובד ככה. בכדי להבין את השילוב של מרקט פרופיל ואורדר פלו ביחד עם גולת הכותרת, שזה בעצם supply ודemand והמכניקה של השוק, צריך לעבור הרבה מים בנהר כסוחרים. והעסקה הזו שנלקחה, זאת אומרת בזמן שרוב העולם חד משמעית חושב שורט, ולא רק שהוא חושב שורט, הוא גם פועל כי השוק מראה לו מהמניפולציה של המחיר, עולה בחולשה שוב פעם, ומייצר לי פה איזשהו נר של היפוך שסוגר מתחת לנמוך, ודחף כלפי מטה, וזה בדיוק המניפולציה שהשוק דוחף למעלה. וזה בדיוק העסקה גם שנלקחה ביום שישי. לעתים נדירות מאוד, אם בכלל. אני חושב שאחרי כמה שנים טובות, בשעה 5:30, 5:34, פתחתי עסקה ביום שישי. זה נדיר מאוד, וכנראה שזה ימשך להיות נדיר מאוד. כאן אתם רואים ממש צילומים מזמן אמת של העסקה שביצענו. ככה פרופיל נראה בזמן הביצוע, בתנאי שטח, את הדחף הזה של המחיר כלפי מעלה, הירידה הזו בחולשה וההבנה שהשוק בעצם נתקע על ה-low value של יום קודם, שזה בעצם גם ה-high value של הלילה, משם מייצר ערך כלפי מעלה, והדחף
לפחות עד ל-POC. לפחות עד ל-POC, שזה בעצם הטק פרופיט הראשון, למי שגם רוצה או לא רוצה למקסם, ניתן לראות את המשך העסקה. אוקיי? זה ההתחלה של העסקה, הכניסה פה ב3%, זה ההמשך של העסקה, פה מופיע השעה 6, ופה מופיע כבר השעה 6:10, שאנחנו ממש דקותיים לפני הפגיעה בפרופיט, עם מלוא הכמות מתחת ל-POC. וכשמתבוננים בעיניים מקצועיות באמת, מבינים תמיד השפה של, ההגדרה של טטרוטרייד, זה תמיד לדעת, לחשוב ולהתנהג בצורה אחרת מהמוכר והידוע. לחשוב אחרת, וזה בדיוק בא לידי ביטוי בעסקאות מן הסוג הזה. שכולם חושבים שורטים, והדחף הוא כלפי מטה, והעוצמה היא כלפי מטה, ובסוף העסקה האיכותית, הקלה, הברורה יותר, עם כמה שפחות סיכון, זה פשוט בצד השני. מה שהרוב לא חושב, מה שהרוב לא נראה בגרף. וזה בדיוק עסקה כלילה, עסקה נוחה, עסקה ברורה למי שמתבונן בעיניים מקצועיות. זה ממש טיזר קצר וקטן על ההבנה ועל היכולת של פרופיל השוק לעזור לנו לקבל החלטות בזמן אמת. תזכרו תמיד, זמן אמת זה אחרת מאשר תיאוריה. ולהבין ולאסוף את חלקי הפאזל בכדי לקבל תמונה אחת ברורה, עניינית, מפוקסת וחדה. מקווה שקיבלתם ערך. אני אשמח שתגיבו, אשמח שתשתפו, אשמח שתנו את דעתכם. תודה רבה לכם. חיים טובים.